אני מתכבד להזמין לבמה את הרב שלום דוב בויר הלוי וולפה, אהוב ליבי. אנחנו ינקנו ממנו ויונקים ממנו, וכשיש איזו שאלה, רק לאחרונה הייתי איתו בקשר לגבי איזה מקשן עלינו כביכול. הוא הכתובת לכל הדברים, הוא השופר של הרב בענייני משיח וגאולה, בענייני ביטחון הארץ, לימוד הארץ, ולא אשכח, לפני מספר שנים כשעלה איזה מישהו שכולם החזיקו ממנו, עלה לשלטון, והרב וולפה לא התבייש ולא חט, ואמר מראש שהוא הולך לעשות בלגנים, כיוון שמי שלא הולך על פי שולחן ערוך בטוח יעשה את ההפך. וככה זה היה, והרב לא עשה שום חשבון לאף אחד. טוב, ניתן לו לדבר. חיים ששון. מורה ורבותיי, פה לא רואים את הקהל, זה השגון. בת ים. כולם יודעים שכל הטיפול, כמו שהרב אמר, שהוא משוגע על משיח, המשוגעים על משיח זה בת ים. שאלת השאלה, למה קראו לזה דווקא בת ים? מה פתאום בת ים דווקא? אלא מה? וירד מים עד ים, מה זה יוד מם? יוד פעמיים, ים עד ים, פעמיים יוד, השם של הרב הרייץ, פעמיים מם, כל אחד יודע. בת ים, אלה שמקבלים מים, משני הרבים, מהרב מלך המושיח יוד שבט, זה בת ים. בנסיעה לפה במונית, עלה בזיכרוני מה שקרה וזכיתי להיות שם לפני 50 שנה בדיוק, בדיוק. ט' שבט, היום בלילה, ט' שבט, תפשין למד. שהרב הודיע שהוא עומד לסיים את הספר תורה לקבלה פני משיח. קשה מאוד לצייר מה שאז היה. ההתרגשות של הקהל, היו בטוחים שהנה הרב לוקח את הכתר, ומניח על הראש שלו. באמת היה כך, רק לא ראינו, לא זכינו לראות. אבל מאז, כפי שהרב אמר, התחיל כבר העניין של כבר חסר רק, זה רק מחוסר זמן ולא מחוסר מעסק, הרב אמר. הגאולה רק מחוסר זמן. ומה כל כך מיוחד היה באותו מעמד? ההתרגשות וכולי, אבל הרב אמר שם דבר כזה, שהוא מעולם לא אמר. הרב שאל, למה דווקא הרב הרייץ התחיל לספר תורה ולמה אנחנו זכינו לסיים? הוא אומר, כי ספר תורה זה עניין של משיח, ותראו במים, אמר מוגה, ועניין של מלכות והיות שמלך ישראל צריך ספר תורה, והרב הרייץ ואנחנו זה עניין של משיח. לכן הרב הדרשבר התחיל ואנחנו מסיימים. הרב הכריז בפשטות שהוא מלך המשיח. ולכן הוא מסיים את הספר התורה. רצו שנדבר על העניין של תוכנית המאה. ההתלהבות בקהל מאז שגילו את התוכנית הזאת הייתה כל כך נוראה, שבא אל היהודי מענש ואומר לי, אתה יודע, יש לי רמז. כתוב, מה השם לקחת לרש ממך, אל תקרא, מה אל המאה? כבר מצאו בפסוקים את המעלה של תוכנית המאה, חמונו לצלן. אבל למה דווקא לי נתנו לדבר? אני לא אחזש לכם שום דבר. אבל מה? יש סיפור ידוע, של הדרשנים. אחד היה גביר גדול, אבל קמצן, בדרך כלל זה הולך ביחד. אז באו, היו צריכים בשביל משהו, פדיון שבויים, היו צריכים משהו צדקה דחופה מאוד. באו אליו רבנים גדולים, ראשי ישיבות, אדמו"רים, שום דבר לא נתן. היה שם אחד שמגמגם, היה קשה עוד לדבר, אומר, תתנו לי להיכנס אליו ותראו שאני מצליח. לא, אתה רוצה להיכנס. נכנס, אחרי שתי דקות שיוצא החוצה,
עם צ'ק גדול ביד. מה קרה? איך אתה עשית? הוא אומר, מדף קנל ריידן. צריכים לדעת איך לדבר. צריכים לדעת איך לדבר. לכן, כנראה מהסיבה הזו נתנו לי גם כן לדבר כאן אחרי שלמות הארץ, ועל מדף קנל ריידן. מוריי ורבותיי, אני לא יודע מאיפה להתחיל. מאיפה להתחיל את החסרונות? די אם נאמר שפה אין שום הבדל בין ההסכמים האלה להסכמי אוסלו. חוץ מזה שהגוי באמריקה הצהיר שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אבל לפועל ממש, חוץ מההצהרה הזו, בדיוק כמו הסכמי אוסלו. ואת ההצהרה אנחנו לא צריכים, כולם מתלהבים. טראמפ בעצמו אמר שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. לא, ביג דיל. צריכים את טראמפ בשביל זה, הקדוש ברוך הוא אומר, התורה אומרת. למעשה אבל בפועל, כל מה שיש שם בתוכנית, הכל כתוב באוסלו, ועל זה כבר נשפכו מספיק 1,600 קורבנות, קורבנות אוסלו, קורבנות שלום, מה שנקרא, רחמון רחמן לצד. במילא לא הרווחנו לזה שום דבר. מדינה פלסטינית, כתוב שם בפירוש, נכון? אומר דיוויד פרידמן, ידיד חב"ד, שהוא השגריר, ברוך השם הוא אומר שמדינת ישראל מכירה בעניין של מדינה פלסטינית. א', מי אתם בכלל לקחת נכס שייך לעם ישראל ושייך לקדוש ברוך הוא ולתת לערבים? פשוט גזל כפשוטו. מה הפירוש? לוקחים את מה שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה שייך לעם ישראל ועושים מזה מדינה פלסטינית. זה לא שלכם בכלל. מה הפירוש לוקחים את זה ונותנים? איך יהודי יכול לחתום על דבר כזה? זה מצד העניין של השקר שבו הדבר. אבל גם הטרור שיהיה מזה. באמצע ארץ ישראל להקים מדינה פלסטינית. הרי סכנת נפשות שאין כמוה. איזה, במה זכינו? בגלל ששמחים שהערבי, שהגוי אמר שארץ ישראל שייכת לנו, לכן נותנים מדינה פלסטינית. מדינת טרור בתוך בליבה של ארץ ישראל. עכשיו, יש 15 יישובים, וביניהם עותניאל, בית חגי, יצהר, הר ברכה, שכל היישובים האלה יהיו בלב ליבה של המדינה הפלסטינית. לא עוקרים אף בן אדם במקומו. מה צריכים שתעקרו? גם בלי שאתם תעקרו היהודים, תסובבו את המדינה הפלסטינית, הם יהיו חייבים לעקור לבד. אני מקווה שיקרו חיים. הרי הערבים יבואו לשחוט את כל המובלעות האלה. איך יהודי יכול להסכים לכך ש-15 יישובים פורחים יהיו בלב ליבה של מדינה פלסטינית? אני זוכר, פעם נסענו ליוסף הצדיק ועברנו בשפונים שמאלה בצומת תפוח, לכיוון היישוב. שמאלה מתפוח לכיוון ארבח... לא, ביישוב ערבי. חווארה, כן. ובדיוק ברוך השם, כפי שקורה בזמן, ברגעים הנכונים, נהיה לפנצ'ר בגלגל. ואני יוצא, מסביב ערבים, 22:00. מה עושים? להחליף פה פנצ'ר? פתאום נזכרתי את הטלפון של סנדרוי, יצחק סנדרוי, שיהיה בריא. טיפנתי אליו, תוך 5 דקות, הוא בא עם ג'קט מיוחד חשמלי. עזר להחליף את הגלגל, והערבים מסביב רואים אותו והוא הולך עם נשק, פחדו להתקרב. תארו לעצמכם, יש מדינה פלסטינית, הוא באמצע יצהר, ויצחק ורבקה וכל הישיבה שלהם, ומסביב יש מאות אלפים של מחבלים, שהם לא סתם שמה, זה המדינה שלהם שאנחנו הסכמנו לתת להם. והיישובים האלה מובלעות בתוכם. סכנת נפשות שאין כמוה, ממה מתלהבים פה? מה התחדש מאוסלו לגבי התוכנית הזו? חוץ מההצהרה של הגוי, שארץ ישראל שייכת לנו. יהודה ושומרון, 70% נותנים לנו למדינה פלסטינית. גם בירושלים, שועפאט, כל המקומות האלה, הכל חלק מדינה פלסטינית. איך ייתכן? מה הרווחנו פה? אלא מה? אנשים אומרים, אז מה, נגיד לא לטראמפ?
את מי הוא מכבד יותר? אלה שאומרים לא, אלה שאומרים כן. הנה היום קושניר אמר לערבים, לא נורא, אתם יכולים להודיע מסע ומתן, תוכלו עוד לשנות מה שאתם רוצים. למה מתייחסים אליהם כך? למה מכבדים אותם? כי הם עומדים על שלהם. הם לא מוכנים בשום אופן שיהיה להם מדינה עם ירושלים, לא בירתם. לא רוצים שהבודיס, רוצים את ירושלים העתיקה. לכם מכבדים אותם, ומאוהבי תחכמיני, כפי שהרב אומר, צריכים ללמוד מהאויבים. כמו שהם לא מביישים להגיד את האמונה שלהם בצורה ברורה, ככה גם כאן אנחנו. היי קושמיר, קושניר, לא יכבד אותנו. אל תקרא קושניר אלא קושמיר. נגיד לו, זה עם מנשק וזהו, קושמיר. מה, זה לא מצחיק בכלל. אותו יהודי, קושניר, הוא היום אחד הדוחפים הכי גדולים לתוכנית הזו. לכם, רבי ורבותיי, אנחנו יודעים שהרי במלך המשיח אמר בצורה גלויה וברורה, שצריכים ללכת גם בוידאו עכשיו שראינו, שאומרים את דעת התורה, כולם מבטלים. צריכים לנסות, הם אומרים, לא לפסס הזדמנויות. הזדמנויות. ההזדמנות הזו שיכלנו עכשיו להראות לכל העולם, שאנחנו ארץ ישראל, היא שלנו, לעם ישראל השלם, על פי תורת ישראל השלמה, כמעט פספסנו אותה. יש לנו עוד, בעזרת השם, הזדמנות עכשיו האחרונה, ואם לא, ביבי עושה, אנחנו נעשה את זה כאן כולנו. שאנחנו מכריזים בזאת, שמתנגדים לתוכנית המאה בשום פנים ואופן. ואנחנו רוצים את ישראל השלימה, על פי התורה, ולא יסלחו לנו אם אתם נחניה בקרקע, אפילו מטר אחד לא לתת לערבים. אין מדינה פלסטינית, ורק רצונו של מלך המשיח, זה מה שהתבצע. וחוץ מזה אין שום דבר. הרבי נותן לנו פה את ההזדמנות ללכת בכל התוקף, ולומר, כבוד הרב ביבי, אם אתה לא מתחרט מהתוכנית הזו, לא בחרים לא בך ולא מי שייך אליך. לא טראמפ, לא קושניר, לא ביבי, לא כחול לבן, אף אחד לא יעזור לנו בנושא הזה, רק מלך המשיח. כולנו פה מבקשים, מהרב מלך המשיח, תבוא ותתגלה, תוציא אותנו מהבוץ, בעזרת השם, ואז יהיו רק 100 ברכות, ולא תוכנית המאה, אלא ממש, אל תקרא מה אלא 100 ברכות בכל יום, שנברך אותך בכל יום על גאולתנו ועל פדות נפשנו, יחי אדוננו מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. יישר כוח גדול לרב הגאון, הרב החסיד, הרב שלום דוב בר הלוי וולפה, שרק לאחרונה זכה להשיק עוד כרך מהכרכים המאלפים של הרמב״ם השלם, הוא זה שיזם את זה. קידוש שם לובביץ' בגדול בעולם. אם כן, אנחנו...